אדום. חול לבן, כזה כזה על התוק יואל. בדשא. חול. באפריקה. לעיתים גרים. אתם ראיתם? אהה. לא שואגים בכלל. לא אוכלים. הם לא אוכלים. אמם, תתארים. וואו. Kész még? Tessék. Na és mit laknak ott a hegyekbe, Joel? Na? Mit laknak ott a hegyekbe? Farkas. Meg még? Meg még? דולפין במים, ויתן במים, קים באים, דשא. זהו?